אני רוצה שתענה לי על שאלה אחת, לפני שהיא תיפטר ממני. אונונה, איקשטר, בגנה, שינזו אוצינו איתנו לי. אם חוסר אונים אינו לפשע, אז כוח הוא הצדק? האם אתה רואה בנקמה כפשע? האם ערך החברות נחשב לדבר צודק? אקו מו סייגי מו נאי, אסא ניווה תדה שטו יו ג'יזיץ גא נוקור נו מידה. אני מבין, והמציאות הזו באה בתוקף גם עליכם. אני, לולוש בבריטניה, מצווה עליכם שכולכם תמותו! מאז אותו יום שאני קיבלתי את החיים המזויפים האלה, שלא יכולתי להתחבר אליהם בגלל הזמן שעבד לי, הזיכרונות המזויפים שנשתלו בי בשביל לשמור עליי ככבש בעדר, אך אני לא אאבד את דרכי מהאמת. זה נכון! אני הוא לא זה ששגה, אלא העולם הוא זה ששגה! העולם חייב להשתנות, ואני הוא זה שיעשה זאת. お待ちしておりました、ゼロ様。どうか、我らにご命令を。כמובן! אחרי הכל, הנני זרו! מי שיהרוס את העולם, ומי שייצור אותו מחדש!